לקוחות אהובות שלי, אז אני כבר אחרי שגרת לילה. תראו את הסקין. הגיעה לי פה חבילה שחיכיתי לה כל כך הרבה של דרמלו סופי, ובואו נפתח אותה ביחד. הגיעו לי העמקות המושלמות של דרמלו סופי, לאנטי אייג'ינג, לאקנה, להברה, ערכה משולבת. הגיעו לי כל כך הרבה מוצרים שאתם לא מבינים כמה ערכות הגיעה לפה. אני אראה לכם הכל. תראו, וזה רק הארגז הראשון. וואו, אתם לא מבינים אפילו איזה דברים הולך להיות לנו בקליניקה. בואו נפתח ביחד את הארגז שלי. תראו הכל. אתם רואים מה הגיע פה? הגיעו לנו הסבונים, והקצף ניקוי, והקרמים, וכל המסכות. והגיעו לנו גם מייקאפים על בסיס מים של דרמלו סופי. וכמה דברים הולך להיות לנו, אתם לא מאמינים כאילו כמה אני מתרגשת. אני אפתח ואז אני אעדכן.